אם אדם היה רואה מה הנזק שהוא גורם בעוונות שלו, מחריב עולמות. מה זה תשובה? מה זה תשובה? אם, רבותיי, מלאכי חבלה רוצים לקרוע אותנו לחתיכות, תפתחו פעם ספר תומר דבורה, תראו מה הוא כותב הרמק, רוצים לקרוע אותנו. והקדוש ברוך הוא נותן להם מזון, אומרים לו, אל תיגע בו, אל תיגע בו! הם קוראים לקדוש ברוך הוא מלך עלוב! שמעו מילים! הוא אומר להם, סתמו את הפה, עלוב, מה שאתם רוצים, קחו את המזון שלכם. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר להם, בנו של עולם, אנחנו צריכים לאכול, אנחנו רעבים. תלכו למי שברא אתכם, שיאכיל אתכם. רבותיי, אם אחד כזה יורד אלינו, אתם יודעים מה זה גודל של מלאך חבלה? יש למישהו מושג? גבייתו כתרשיש, מסוף העולם ועד סופו. אחד כזה לא מכניס לך בחור של השן שלו. הוא מפרק אותך בשנייה הראשונה, רק אתה רואה אותו, אתה מת מיליון פעם. אגרה, הגאון רבי אליהו מוילנה כותב באיגרת שלו, יש לו איגרת, מי שיקרא אותו, אני מבטיח לו חודש הוא לא יושן. איגרת הכי מפחידה בעולם. הוא כותב מה קורה לאדם רק מהבית עד לקבר. לא אחרי הקבר. מהבית שיוצאת המיטה עד לקבר. אחרי הקבר זה בכלל, זה כבר הלונה פארק במיטבו. אבל לפני זה, איך פארק האתגרים, איך קוראים לזה היום? אקסטרים. רבותיי, הוא אומר שאם אדם יכל לראות את כמות המזיקים המלווה אותו מביתו עד לקבר, רק לראות אותם פעם אחת בחייו, היה יכול למות מאותו הפחד 1,000,000 פעמים. כמה זה 1,000,000? מיליון פעם. זאת אומרת, אם היית מתעורר מת, מיליון פעם! זה רק בדרך. רבותיי, זה בדרך. מה קורה אחר כך? לא כדאי לחשוב כך. איזה פחד, אנחנו מייצרים מזיקים בכמויות שלא נתפס. ועל ידי תפילה, אתה מבטל אותם. על ידי תפילה במקווה, אתה הורג בהם מיליונים. רבותיי, יש לנו מאלה כמויות לא נתפסות בשכל. ואת כל אלה כזו חוזן ופרנס, רחמיו על כל מעשה. הלו, אתה עושה תשובה, אתה מוחק אותם. רבותיי, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? מה זה? באמת בשכל זה לא נתפס. אתם יודעים מי באמת עושה תשובה? אני או השם? הקדוש ברוך הוא עושה את התשובה. אז יעשה. השם, תעשה תשובה בשבילי. תראה אותו, אני הולך הביתה, אני עייף. לא. מאיפה יודעים שהשם עושה תשובה? ושב אדוני אלוהיך את שבותך. הוא עושה תשובה. אז איך זה עובד? אז יעשה? לא. פתחו לי פתח. אתה תפתח לי פתח. איזה פתח? כפתחו של מחט. ראיתם פעם את החור של המחט? אני ראיתי אותו פעם, היום אני כבר לא רואה. אני כבר זקן. היום נהייתי כבר חתיאר. הייתי ילד, אמא שלי הייתה מביאה להכניס את החוט בחור של המחט. אתם מכירים את הסקילים שעושים ככה? הוא לא פוגש אפילו. החור פה והוא הולך לשם. אז אמא שלי עליה שלום, הייתה אומרת לי, בוא נשמה, בוא תכניס לי את הזה. הייתי עושה ככה. היא אומרת לי, בן לי עין הרחם סעליך, איך אתה רואה את זה? אני רואה כלום. היום אני כל כך מבין את זה? ממש מקרוב. אני לא רואה איפה החור. אני יכול להכניס את המחט הפוך, לשים את זה בשפיץ. לא יודע איפה זה. אבל החור הוא קטן מאוד. אבל הוא מפולש! רבותיי, אם החור הזה יהיה מאוד יפה, אבל הוא לא יהיה מפולש מצד לצד. אפשר להכניס חור חוט? בחיים לא. אומר הקדוש ברוך הוא, שמע, פתח לי פתח כפתח של מחט, כזה קטן. אבל שיהיה מפולש! ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם, פתח שגמלים וקרוניות עוברים בו. פתח לי אבל! יש כאלה פותחים, אבל חצי חור. כן, אתה יודע, אבל... נראה... זה כמו בטריות שהולכות להיגמר. מה אתה... תעוררי! נערי מאפר קום, מה אתה בלבל את המוח? לא יודעים לך הזדמנות, אתה גם עושה דאווילים? תעורר! קום!